היי לבבות שלי, מה קורה? מה נשמע? היום אנחנו הולכים לדבר על נושא נשי מאוד, מאוד אינטימי. אני אתן לכם את כל הטיפים שלי, ובואו נתחיל. טוב, קודם כל אני רוצה לפתוח ולהגיד לכולכן, אוקיי? משהו כללי, משהו חשוב מאוד מאוד מאוד. אתן לא חייבות לגלח, או אתן לא חייבות לגלח הכל. כל אחת בהעדפות האישיות שלה, וכל אחת איך שהיא אוהבת את האזור שלה, אם הוא... עם שערות, אם הוא בלי שערות, גם כל אחת הצמיחה שלה היא מאוד מאוד שונה, יש כאלה שיש להם צמיחה הרבה יותר גדולה, ויש כאלה שהצמיחה שלהם היא מאוד קטנה ומזרית, וזה לא כזה מפריע להן, אז באמת, קודם כל אני רוצה שתבינו מה בשבילכם טוב, או מה אתם רוצות לעשות בדיוק, ותהיו שלמות עם זה, יש כאלה שיגלחו בגלל החבר שלהם, בגלל המאהב שלהם, בגלל שהם לא מרגישות בנוח עם הגוף שלהם, או עם כל השיער הזה, ואני באמת רוצה שקודם כל אתם תרגישו טוב עם עצמכם בכל העניין הזה. אוקיי, אחרי ששמנו את זה מאחורינו. דרך שהייתי בת 12-13, שזה התקופת גיל שמתחיל לצמוח שיער גוף, אם זה בבית צ'כי, על למטה, רגליים את פתאום שמה לב. הסרטון הזה הוא יותר מדי TMI, אז אם יש לכם איזושהי בעיה עם זה, אופס, אני פשוט חושפת פה הכל בפניכם. אז התחלתי להוריד מפסעות, והייתי משתמשת בסכין גילוח, סכין גילוח לנשים. האמת שהמון המון שנים, עד גיל תיכון אני חושבת, ממש סבלתי מכל מיני פיצונים שהיו יוצאים לי שם. גילוח לא נכון, ופשוט הייתי סובלת מזה מלא, הייתי הולכת לרופא אור לראות מה קורה עם זה, היה יוצא לי כל מיני כמו פצעים כאלה במפסעות, עד עכשיו יש לי צלקות מזה, וזה לא היה הסיטואציה הכי נעימה. זה היה מגיע למצב שהיה תחתונים מסוימים שהיו יושבים לי על המפסעות, כאילו על הקר, שלא הייתי יכולה ללבוש, פשוט זה היה כואב לי, היה יוצא לי שם פצעים, זה לא היה נראה טוב, והייתי כמה שפחות מגלחת, גם אם זה בקיץ, פשוט צניתי לגלח. ואז אחרי כמה שנים, היה לי מחקרים שקראתי גם לאחרונה, כי הייתי עושה את זה בערך עד התקופה האחרונה, אז אמרתי שזה לא כל כך טוב לחברה שלנו, ודי הפסקתי להשתמש במרכך, ואני חייבת להגיד לכם שלגלח את הכל בפעמים הראשונות, זה נורא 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 מציק. כאילו, הקטע הזה שזה גדל קצת, זה נורא מגרד, זה נורא מציק, ובגלל זה אני ממליצה לכם שאם יש לכם את האפשרות ללכת ולעשות לייזר, לכו ותעשו את זה. אתם לא מבינים איזה משנה חיים זה. גם השערות גודלות הרבה יותר דקות, פחות מציקות, וזה הרבה יותר כיף להיות עם זה ככה. אם לא הבנתם, היא אומרת שגם אחרי שהיא עושה לייזר, עדיין צומח לה השיער. גם השערות גודלות הרבה יותר דקות, פחות מציקות. אז אם יש לכם תקציב כל חודש לבזבז אלפי שקלים או מאות שקלים, לא יודע כמה היא מוציאה ללייזר הזה, ובנוסף, לא אכפת לכם לקבל כאבים, כי הדבר הזה ממש כואב, זה שורף את האור, אז לייזר, אתם מבינים? וזה אחרי שהיא ניסתה עם סכין גילוח, וזה היה לה כואב ולא נעים, והלייזר כאילו זה כאבים שהם יותר נסבלים. לא באמת, אתם מבינים על מה מדובר פה? זה פשוט מטורף. בואו פשוט נקבל את הגוף שלנו כמו שהוא, ונעזוב את כל המשחקים האלה של עיוות ושינוי של הגוף בדרך לא טבעית, אוקיי? אבל זה גוף שלכם, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים, אם ממליצה לייזר, אם יש לכם תקציב של מיליונרים, או שאתם יכולים לרכוש מכשיר ביתי, ויש לכם עצבים של ברזל לסבול את הכאב שלה. והדבר האחרון שאני אעשה, זה לגלח את החברונת שלנו. פשוט שכשאתם מגלחים מלמעלה למטה, אתם מושכים יותר את השערה, וככה יותר... תפצעו את עצמכם, או אתם יכולים לגרום ליותר פצעים שייצאו לכם. עדיף קודם כל לנסות לצדדים, ואז לנסות את הלמעלה למטה. באמת כדי לא לפצוע את עצמכם, כדי לא לעשות לכם איזה סריטות או דברים כאלה. אוקיי. אני חושבת שדי סיימתי עם כל הטיפים שלי. אני מקווה שאתם השכלתם קצת, שעזרתי לכם. ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי.